בצומת גלילות, מעורקי התנועה המרכזיים והעמוסים במדינה, מקימה חברת דרכים מקבוצת אשטרום פרויקט הכולל את הרחבת הנתיבים הראשיים והקמת מכלול גשרים מהארוכים בארץ, שישמשו כנתיבים מהירים. פרויקט קטע 3 בנתיבי איילון, שהחל בשנת 2020, כולל סלילת נתיבים רבי תפוסה לכל סוגי הרכבים. בלב הפרויקט, 2 גשרי מקטעים, המחברים את הנתיבים העמוסים של כביש 20 לאלו של כביש 5. הגשרים מהווים את גולת הכותרת ההנדסית של הפרויקט, כשגשר מספר 2 עתיד להיות גשר הכביש הארוך ביותר במדינה. גשר מספר 2 נסמך על 11 ניצבים, והוא הגשר הארוך ביותר בארץ. הגשר מתאפיין במפתחים ארוכים במיוחד, ובשיאו מגיע ל-112 מטרים, שני רק לגשר הרכבת בעמק הארזים בירושלים. 2 הגשרים חולפים מעל גשר קיים, ועם סיום הקמתם יהפוך מחלף גלילות מזרח לתלת מפלסי. העבודה בצמוד למסילות רכבת פעילות, אורכי תנועה ראשיים מהעמוסים בארץ ושטח רווי בתשתיות קיימות, מהווה אתגר לוגיסטי והנדסי מהמורכבים שבעבודות התשתית בארץ, והשפיע רבות על דרך העבודה והתיאום בשטח. שיטת הביצוע שנבחרה לבניית הגשרים היא שיטת היציקה המאוזנת, באמצעות תבנית מתניידת. בה הגשר נבנה מהנציבים באופן מאוזן כלפי מרכז המפתחים עד להתחברות כל מקטעי הגשר למבנה שלם ואחיד. הבנייה של גשרים איקוניים אלו היא פרויקט ייחודי בעולם התשתיות בארץ, ומצטרפת לפורטפוליו ההנדסי רחב ההיקף של קבוצת אשטרום.